ישנים זכות מאוד שגם אותי יומו כמו אלו שנאמרו באוסני על ידי של הלילה הנורא שנגלה אליי בהפתעה הגמורה שעד היום קשה לי להקלע. היי, אני כאן בברמי עם להקת קרמל אפלפופ, מה העניינים? אז מי אתם? אני דרור, גיטריסט הלהקה. אני חן, הבסיס. אני מייק, זמרה שירה ותזמונים לבד הכל, לבד. אני גלעד, ואני סקסופוניסט. ניב מג'אר, תופים, צעצועים וידידם של בעלי החיים בעולם. אלבום מהבית, ואז יצאתי איתו והתחלקתי על בננה ואלבום נפל מהידיים שלי על הרצפה בטרח גדול. אז מה משפיע על המוזיקה שלך? המוזיקה שלנו מושפעת מהרבה דברים, מאומנים אחרים שאנחנו... אם הייתי נותנת לכם אופציה להזמין בן אדם אחד בכל העולם להופעה הזאת, מי זה היה? הייתי מזמין את ג'ון זון. אני הייתי מזמין וודקה עם רדבול. אבל בגודל של בן אדם. וודקה, רדבול עם לימון. אחרי זה לא אשכב, לישון. איך זה הולך? ככה. אהלן, מה העניינים? Check it out, I'm talking to a hamburger. It's crazy. Look at them.